היי לכולנו לכולם, ברוכים הבאים לחיבור 5. חיבור 5 זה משהו מיוחד, זה נועד להקל עלינו. מה זה להקל עלינו? לפעמים יש לנו עומסים אנרגטיים, תכף אני אדבר על זה בדיוק על הגורמים לזה, והעומסים האלו מתבטאים ביום יום בעומס חושי, דברים שהם למשל קשה לנו מול תאורה חזקה או רעשים, קשה להירדם לפעמים, נדודי שינה, דברים כאלו, אז יש לזה סיבה. אם אתם במסלול הרוחני המואץ, so called, אז פה יש לכם עניין של איזון מול הפלנטות, מול השדה המגנטי, תכף נדבר על זה. אז פה אנחנו נדאג לכם, ויש כאלו בטוח שאומרים, למה לא נתת את זה בשיעור אחד, אנחנו עם עומסים כבר שנים, אז כדי להגיע למקום הזה, שאתם נמצאים בו בחיבור 5, הייתם צריכים את כל שאר החיבורים כדי להתחיל לעבוד עם האנרגיה ולהתחיל להרגיש את זה. רק אחר כך אפשר לאזן את זה באמת. אז בגלל זה רק עכשיו אני מדבר על זה. אז נתחיל במה שנעשה, למעשה נתחבר לליבת הפלנטה, לרטט של הפלנטה במרכז אבל, כי זה מחולק לכמה שכבות, כדור הארץ. עכשיו מה שאנחנו נצטרך כעזרים, עוד עזר, יש לנו את הקריסטל האטלנטי עם הרטט האטלנטי, לב האטלנטיס, נצטרך אבן לבה, טוף, אוקיי? יש את זה בעציצים, מכירים את זה, יש את זה ברמת הגולן. מה שעשיתי אני עושה גם מסעות אנרגטיים ומביא דברים, אז כזה רצתי מהכנרת לרמת הגולן, שם לקחתי אבן לבה, טוף, ושם ערים שלמים של האבן בזלת למעשה, אבל סלעים זה בזלת, לא צריך גדול, מספיק כזו חתיכה, זה סבבה, וזהו, ואחרי זה ירדתי לים המלח, לכנרת, לחוף צמח, משם עם האופניים ונסעתי סביב הכנרת, נכנסתי למים, טבלתי את זה 3 פעמים במים, ולמעשה סוג של הכנתי אותו למפגש, וזה פה. אז לפני המפגש, אם אתם רואים את זה עכשיו פעם ראשונה, אז תדעו שצריך להכין, אז תעצרו את הסרטון עכשיו, ופשוט תכינו את האבן הזאת, אבן טוף, לבה, בזלת, לא סלע, לא צריך משהו גרנדיוזי, זה עניין של רטט. אפילו משהו קטן יכול להחזיק רטט גדול, אז ככה שזה לא צריך להיות ענק, ורק צריך להיות איתכם. עדיף. אם אין לכם טוף, תלכו לכל משתלה, יש להם עציצים שלמים מלאים של טוף, תיקחו אחד, אפילו יותר קטן מזה, זה לא, באמת, הגודל לא קריטי. שוב, תיקחו ומשם תמשיכו את הסרטון. אז נצא בהנחה שיש לכם כבר אבן טוף, אוקיי? אז בואו נתחיל ברמה הבסיסית. ברמה הבסיסית, הקשר שלנו, אני מדבר על הקשר שלנו לכל האנרגיה של האטומים, לכל מה שאנחנו רואים למעשה במציאות במימד הזה. אז למעשה כל התאים בגוף שלנו, דברים טכניים, אוקיי, אבל איפשהו אני רוצה לשים בזה סוג של סדר כזה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אז כל התאים בגוף שלנו מורכבים ממולקולות, אטומים, נלך לרמה הבסיסית, כאילו שזה אטומים. אז האטומים הגיעו מהיקום, לא היו פה, ונוצר כדור הארץ וכל זה, והם הפכו חלק מהפלנטה, זה היה אבק של כוכבים, וכל הדברים האלו, ומהאטומים האלו נוצרה גם הליבה של כדור הארץ, נוצר סביב זה עוד המעטפת והקליפה שאנחנו חיים עליה. אנחנו חיים על קליפה של הפלנטה, והעניין הוא שהלבה שהיא זורמת מהרי הגז, שהיא באה מתוך הפלנטה, אוקיי, ויוצאת החוצה, מתקררת מהר, ואז נוצרים בויות אוויר כאלו. אז למעשה האבן הזאת, הטוף, הוא למעשה בא מהאנרגיה של האטומים של האדמה, אוקיי, שבפנים של הליבה. זה מחובר יותר לליבה מאשר ברמה נגיד האטומית אנרגטית, מאשר
האבנים שאתם מוצאים על הקרקע. אז בגלל זה אמרו לי, תארגן טוף, תעשה איתו עבודה אנרגטית ומשם נמשיך. ברמה האטומית גם כן, הגוף שלנו הפיזי מורכב מהאדמה. כי הרי אם אנחנו, כאילו כל הצמחים הכל באים מהאדמה, האטומים, כל האנרגיה וזה, עם הפוטוסינתזה, גם חיות, אם אתם אוכלים חיות, אז גם כן ניזונות מהצמחים, והבנתם את הרמה, האטומים בסוף מגיעים אלינו, אנחנו גם עשויים מהאדמה. אז פה זה איפשהו הצטרפו, תיאום תדרים. עכשיו באטלנטיס זה היה שונה. כל האנרגיה עברה גם כל ההיזון, זאת אומרת כל התזונה, דברים כאלו, לפעמים הייתה אנרגטית בלבד, אז זה לא היה רק מהאדמה. אצלנו זה רק מהאדמה, זה מה שיש. אז פה אנחנו סוג של מתאמים תדרים של האטום, ברמה האטומית אפילו, אוקיי? נקרא לזה ככה. אז למעשה בכדור הארץ יש את הברזל, את הליבה, שזה כדור ברזל באמצע הזה, וזה מסתובב והוא יוצר שדה מגנטי. שמעתם על זה בטח, אני לא מחדש שום דבר, אוקיי? אבל רק אני עושה סדר בעניינים קצת. אז השדה המגנטי הזה למעשה מקיף את כדור הארץ, זה יוצר במצפן למשל שרואים את הצפון דרום, וזה פשוט מאוד. המגנטיות הזאת למעשה שומרת עלינו מההתפרצויות הסולריות. השמש יש לה אנרגיה של whatever, חלקיקים, והחלקיקים האלו, השדה המגנטי של כדור הארץ שנוצר בעקבות הליבה, מונע מהחלקיקים לשרוף אותנו, פשוט מאוד. אז זה ממש ככה מגן רציני, ושהמגנטיות עצמה היא קשורה גם לרוחניות שלנו. אוקיי, זה נשמע אולי מוזר, אולי מרוחק, יש כמה שעשו מזה קריירה גם כן על העניין של המגנטיות והרוחניות, אבל יש קשר. אז שיש התפרצות סולרית, אז השדה הוא מוגבל בכמה שיכול, השדה המגנטי של להגן עלינו, ומי שבמסלול הרוחני אז סופג שינויים. השינויים האלו גורמים לנו לחוסר איזון. עכשיו למה חוסר איזון? כי זה העניין של הגוף הרוחני, יש את שלושת הגופים, גוף רגשי, גוף פיזי וגוף רוחני. אז הגוף הרוחני הוא מושפע מאוד מהשדה המגנטי, ואז הוא משפיע על הגוף הפיזי, ואז אנחנו חווים את אותם עומסים אנרגטיים, שוב כאבי ראש כאלו בלתי מוסברים ונידודי שינה, גלי חום גם כן, אז זה ממש גורם לאי נוחות, ואנחנו נפתור את זה, אני מקווה, עכשיו בסשן הזה. אז מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נתחבר לליבה של כדור הארץ, לרטט הזה, נפתח שער לליבת הפלנטה, ליבת האדמה, ולרטט האטלנטי, אוקיי? שזה זה לליבה של כדור הארץ נפתח עם אבן הלבה, לרטט האטלנטי עם לב האטלנטיס, ולרטט האישי עם התא הראשוני שדיברתי איתכם כבר בסשן הראשון, על כל העניין של הקשר שלו לרב מימדיות, וזה נמצא בלב, אז גם מאוד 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 חשוב. מה שנעשה למעשה, אנחנו נחבר אותם וניצור סוג של איזון, והאיזון הזה יאפשר את ההכלה של השינוי, אז זה מאפשר לנו חיים פשוט יותר נוחים, כי אין לנו מה לעשות אם נתחבר לליבת הפלנטה. אוקיי, אז מה לא, זה בשבילנו, בשבילכם, פשוט שיהיה לכם איזון יותר נוח וקל. אז כמו שאמרנו, לפני שעושים את זה צריך להצטייד. אם ראיתם עד פה אז תפסיקו ותשיגו לכם את האבן של הטוף. אז להצטייד באבן לבה, אבן וולקנית. פה אנחנו מצוידים כבר ברטט האטלנטי, אטלס גם נמצא אצלכם, אז בואו נעשה את זה. התרגול הוא, כמו שבוודאי ניחשתם אחרי החיבורים הקודמים, זה 3 פעמים לצייר את הלב. עכשיו שהאצבעות מגיעות למטה,
מה שאנחנו אומרים זה הנני מתחבר ללב האדמה. זה כל הסיפור. 3 פעמים הנני מתחבר ללב האדמה, ואז מציירים את הלב למעלה 3 פעמים, וזה כל העניין. אנחנו נעשה את זה קצר, איזה חצי דקה, משהו כזה. 3 נשימות, חזרה לכאן ועכשיו, ונסיים. זה מה שאנחנו נעשה. אז שוב, אם לא הצטיידתם באבן תוף, אבן וולקנית, סלע בזלת, מה שזה, תעצרו עכשיו, תצטיידו ונמשיך. אז אני ממשיך לתרגול ונעשה אותו ביחד. אני שם את הקוורץ, גם אתם צריכים להכין קריסטל שאתם מטעינים אותו בחיבורים, ולידו את האבן, שמים את זה לידכם ממש, וככה מתחילים את הסשן, יושבים נוח, רגוע, ונתחיל. אז כמובן נתחיל כמו שתרגלנו בעבר, עם 3 נשימות, ואז נעשה את התרגול עצמו. אני מתחיל את זה בעיניים עצומות, לפעמים פוקח, איך שנוח לכם. העיקר שיהיה לכם נוח. אני עכשיו רותח, כי האנרגיה כבר התחילה לעבוד, אז אטלס גם כאן, אז זה ככה סוג של אנרגיה מאוד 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 משמעותית. אז נתחיל, נעצם את העיניים. אז נתחיל ב3 נשימות עמוקות ושאיפות. 1, 2, 3, 4. נשים את הידיים על בית החזה, על החלק העליון של הלב, ניגע באצבעות, ונצייר את הלב כלפי מטה, ונאמר, הנני מתחבר ללב האדמה. תגידו. נעלה חזרה עם האצבעות, נפגשות שוב למעלה, ונרד חזרה. ונאמר בפעם השנייה, הנני מתחבר ללב האדמה. ונעלה בפעם השנייה למעלה. ונצייר שוב את הלב למטה, האצבעות נפגשות, ונאמר, הנני מתחבר ללב האדמה. ונעלה את האצבעות כלפי מעלה. השער כבר נפתח, אחרי שאנחנו אומרים בפעם השלישית. פשוט מסיימים את הצורה של הלב כלפי מעלה, אפשר להניח את הידיים בצדדים. פעם נעשה את זה קצר. ונסיים ב3 נשימות או נשיפות. אפשר לפקוח את העיניים. וזהו, אפשר לשתות כוס מים ששכחתי להכין לי, לא נורא. אבל אז זה כל העניין. השערים הם מאוד קצרים, אני עושה את זה, אוקיי? שנייה, נארגן את האנרגיה. מאוד חזקה ככה, כי זה אנרגיה שאנחנו עשויים ממנה, אטומים, שאתם יודעים. גם למעשה הלב כאילו עשוי מאותם אטומים, ועליו יושב התא הראשוני, אז זה ככה סוג של סחרון, ורק יעשה לנו טוב. אז כמו שאמרתי, השער שפתחנו, למעשה אנחנו סוגרים אותו, אז הוא שוב לא צריך להיות ארוך או משהו כזה, כמובן שלא לשכב, כי אחרי זה נרדמים והכל
הכל מתפוגג פשוט. אנחנו לא מעגנים את האנרגיה, לא מכילים אותה, פשוט נרדמים, מה לעשות? אז לשבת זה מה שצריך לעשות. ישר שפתחנו יאזן ויחבר את שלושת הרטטים שדיברתי עליהם, מומלץ נגיד פעם בשבוע, במיוחד שיש אנרגיה מגנטית, סערה סולארית, זה קורה, יש שומרים לפעמים, סערה סולארית, וזה יכול לשבש גם מכשירי חשמל, לעשות בעיות, זה לא מעניין אותנו כאילו ברמה הרוחנית, אבל ברמה הפיזית, אז מראש כבר אתם יודעים שיש סערה סולארית, תעשו את זה, ופשוט תחוו את היום ברגיל רגיל, לא יהיה לכם את העומסים האלו, את הרגישות לאור חזק, לרעשים, לגלי חום, כל הדברים האלו, ותעשו את הקפיצה הקוונטית הזאת, כי המסלול הרוחני שלכם סוג של מואץ עכשיו. אז אם הוא מואץ, אנחנו צריכים להתרגל לרטטים כל הזמן, להתרגל קופצים, להתרגל קופצים, זה סוג כזה של, לא מרוץ, סוג כזה של התנהלות. אז כמה שיותר, אנחנו, whatever, רוצים שההתנהלות תהיה הרבה יותר נוחה. יש לכם קל, אתם הולכים לעבודה, עושים דברים, לא צריכים עם העומס האנרגטי הזה, קשה, כאילו נכנסים למקום עם הרבה אנשים, ואתם מסוגלים לשמוע את כולם בבת אחת, כאילו, זה יכול לחרפן לפעמים, אני אומר לכם את זה מניסיון. אז פה פשוט ייתן לכם את האיזון, ובלי מאמץ, פשוט לעשות את השער האנרגטי, עם אבן עטוף והקריסטל שאתם מתאינים אותו, ואתם תרגישו את האיזון הזה, וזה ייתן לכם הרבה שלווה, נוחות, והרבה יותר רוגע. אז תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם איזון וחיבור נפלאים ומרגשים. תודה רבה. ביי ביי.